אני צריכה להגיד איך קוראים לי? אני רק רוצה להגיד שאני לא יוצאת טוב במצלמות ולא נשמע טוב במצלמות, אז אני מקווה שיזכרו אותי הרבה יותר טוב. כן, שנייה, אני לוקחת עצמות מסושי. נראה לי הם יודעים, לא? טוב, קוראים לי ניבה. היי. כן, אני בתלמוד. ספיר כהן, מנשר, ליד חיפה. קוראים לי אני מקריית אתא במקור. יש לי אחות תאומה ושני אחים קטנים. אז קוראים לי נועה איינורן, אני מקצרין, בת 19. גרתי בחול 6 שנים ועליתי לא מזמן דווקא. היו לי שינשינים של החברה למתנ"סים כשהייתי בי"ב, שדרכם בעצם הגעתי לשנת שירות. ברמת העיקרון כולנו עובדות עם הנוער, ועוד בבית ספר, בזמן השנה הולכות לבית ספר בבוקר ובצהריים פה, במשימות, במסגרות וזה. יש את הצביעה של האגף שכולנו עשינו, ואז עם הזמן כאילו התחלנו את הפרויקטים, שאני ועדי התחלנו מד"בים. מבחינת משימות, אני ועדי הפעלנו קבוצה של ילדים עם צרכים מיוחדים. ניסיתי לעשות קבוצה של כדורגל בנות, הם עבדו 4 חודשים ואז התפרקו. אני לא... כאילו נסיבות שהן מצערות גם אותי זה שהם התפרקו, אבל בסדר, כן. אני נורא אוהבת מוזיקה וספורט, ובשנת שירות כן יצא להתעסק המון עם מוזיקה. אני מדריכה 6 הרכבים שנמצאים כאן במזכרת, מלווה אותם חברתית. יצאנו לסיבוב, ביי! מה זה שינשיניות? שנת שירות, בעצם מדריכות נוער, כאילו אם זה פורמלית, אם זה להדריך קבוצה מסוימת, כמו שיש פה את נמש, או מה שהיה בתחילת שנה, מד"בים, מד"צים, ואם זה לא פורמלית, זה פשוט לנהל פה את המועדון נוער. נכון, זיווה. לא, מה, יוצאים לסיבוב. הוא בא להביא את המראה. הוא עודד אתכם עם חצאית ופונפונים. כן, אתה רואה כזה. תחביבים ועניינים. אז טניס, אני חולת טניס. ספרים, אני תולעת ספרים ברמה שאני מסיימת ספר ביומיים. מוזיקה, ספורט, בשחייה, אוהבת לשיר. הייתי באגרוף תאילנדי ופיתחתי חיבה נורא חזקה לזה. תסתכלו ימינה, נעלה. פה בדרך כלל יושבים הרבה חבר'ה שאנחנו מכירות, ואז אנחנו באות להגיד להם שלום, אבל עכשיו ריק כזה ועזוב. ראינו את שרון הכי מוקדמת שהייתי בחיים בערך 8. כן, לא, את כל הרעה. לא, את לא אופנה. כי זה מגניב, ואז היא מסתובבת עם זה במחנה, ואז כולם כזה יום. ואז זה אחרי המחנה? זה סיבוב קבוע שלנו, כזה, פשוט כזה להקיף את כל מזכרת ולפגוש כמה שיותר חבר'ה. ואז כל בן אדם שני אומר לנו, מה אתם עושות פה? מה? מי הרשה לכם לבוא לפה? חשוב בקיץ ובכללי לראות שאנחנו פה. ונתגעגע, אז כאילו, מנצלים כל רגע. האמת שחשבנו שיהיו פה יותר חבר'ה, אבל אין. אז זה קצת מבאס. בואו, יש כמה, אז בואו נתקרב לראות. אולי הם בכלל לא נוער. לא רק שאין פה חבר'ה, הגן הזה גם גרם לנו להתפצל. תראה, שם יש 2. זה, נגיד, אנחנו עשינו. את הקראים לא אנחנו, אבל כל השאר. אבל זה נורא אומנותי, אני אהבתי את זה, זה כאילו, אתה יכול לטפל ואז אתה לא יודע איזה פעילויות יש, ואז אתה מוציא ואז אתה רואה את כל הפעילויות, זה ממש יפה. וגם פה. זה השינשיניות. זה החבר קומונה החזק. בפעולות למען בעלי חיים. קוראים לסימבה. כל פעם שרואים חיית מחמד, אם זה חתול או כלב, ניבה, וואי. הנה, אתם רואים? כבר. ניבה ישר, יואו, יש חמוד. הנה, תתאי. קבלת פנים ניבה. איזה חמוד. אם אתה תתחיל לעשות את זה על כל חתול, לא יישאר לך סיבים. לא, זה רק הוכחה למה שאמרתי. ניבה לא מלמעלה. אז מאיפה? מלמטה. ניבה לא מלמעלה. טוב, אז הגענו אחרי הסיבוב.
ואם כבר יש חבר'ה. רוצה לגור פה? באגף, נראה לך, אתה יודע כמה ג'וקים יש פה, אבל חוץ מזה, במזכרת, לא באגף. שאתה צוחק. אתה צוחק, אבל לי היו טראומות. היה ג'וק בדירה שלנו, זה גרם לזה שאני פשוט ברחתי מהדירה, ואני הודעתי לבנות, בנות, זה הוא או אני. אז בסוף זה היה הוא. מה המשמעות בעצם של השם של הקומונה שלנו? זה קראש, שזה קמנו, ראינו, שינינו. אני רוצה להאמין שעשינו פה שינוי באגף, שאם הבר היה פיזית פה שנה שעברה, אבל באמת הפעלנו אותו השנה, ושיפצנו את האגף, ועשינו דברים שלא עשו. למלא, תסתכל. ספיר פה, כי קשה לי בלעדיה. אנחנו קומונה מאוד מאוחדת. ובזמן שאנחנו לא עושות כלום, אנחנו לא עושות כלום ביחד. אם היו נותנים לי את ההזדמנות לעשות עוד שנה במזכרת בתיה, הייתי עושה את זה בשנייה. ואני אומרת את זה הכי בכנות. זה מקום מיוחד, באמת, ואני נהנית מכל רגע. הייתי מוכנה עכשיו לעשות את זה עוד פעם. אני בהחלט רוצה להמשיך להתנדב אחרי הצבא, ונראה לי שדווקא יותר בכיוון של אפריקה וללמד ועניינים. נראה לי משהו שדי מעניין. לגור רחוק מהבית זה משהו שאתה הולך ומתרגל אליו, זה לא בשנייה מתרגל, אבל אתה יודע, אחרי חודש אתה כבר רגיל לזה. בהמשך אני וספיר ועדי הולכות להיכנס ביחד לגרעין נחל. כל אחד כנראה תהיה בתפקיד שונה, אבל בעיקר זה תפקידי חינוך. להמשיך פחות או יותר את הדרך של שנת שירות, וכמובן שאני אבוא לבקר. וקבלה להצליח. משהו שלא יודעים עליי. זה שהייתי במגמת קולנוע בבית ספר, והסרט שלי, הסרט גמר, הוא היה בפסטיבל סרטים בירושלים של יצירה צעירה, והוא זכה במקום שלישי. רקדתי מחול מודרני, כאילו השנה. ברחובות. כי זו שנה מדהימה, שנה קשה, שנה מאתגרת, שנה כיפית, הכל ביחד, שנה מדהימה. פאקמן. וזהו, ואולי רק עוד תודה, אם זה לקומונה, ואם זה לגבי וגל, שליוו אותנו והיו מדהימים.